ערב טוב לכולם. 48 שעות, אולי פחות אפילו, לקריאת המגילה. יום רביעי תענית אסתר, יום חמישי פורים, לא לשכוח מתנות לאביונים. צריך לתת להם מספיק שיהיה לסעודה מכובדת. סעודה מכבדת את בעליה. לא יודע כמה זה בימינו, 20 דולר, 15 דולר, לכל אני, לפחות, לכל הפחות. שאוכל לאכול כמו שצריך. לאביונים נאמר ברבים, אז צריך שניים לפחות. ומשלוח מנות איש לרעהו, מספיק אחד, שני סוגי מזון. אפשר לתת לו עוגיות ובקבוק יין. בדרך כלל אנשים שהם שומרי מצוות וכשרות, לא כדאי לתת להם דברים שבישלת בבית. כי תמיד יש להם את החשש מי בישל, איזה אפה, איזה תנור, מה הכשרות. עדיף לתת להם דברים שיש איזה חותמת מוכרת, בדץ, אויו, כל מה שאתה אוכל, מה שהם בדרך כלל אוכלים. ככה הם יודעים שזה כשר. אבל אם אתה נותן להם אורז, איפה עשית את זה עכשיו? מי יודע מי בישל? מי יודע? אולי מישהו נתן לו והוא העביר את זה אליי. רוב הדברים האלה לא נאכלים. או שנזרקים או שנותנים את זה למנקה. לכן כדאי לתת דברים שיש עליהם סימן כשרות, מוצר, שיודעים מי זה בא. בפורים צריך לעשות סעודה, סעודת מלכים, לא פחות משבת. בשר, יין, מצווה לשתות, אסור להשתקר, אסור להיות פוחז, שותה, לגמור בבית חולים ככה, ולהקיא והרעלת אלכוהול, כן? כבר אנשים מתו מהדברים האלה. חוץ מזה אין לך חילול השם יותר גדול מאדם עם כיפה וזקן, או שיודעים עליו שהוא שומר מצוות, שהוא מסתובב ברחובות שיקור, קלות ועושה בושות ומקלל וצועק ועומד על השולחנות ומקיא ונוטף מנורח של זוהמה. יש בושה יותר גדולה מזאת? זה איסור דאורייתא. כל הפורים ביחד זה מצווה דרבנן. כל מה שעושים מא' ותף, מי יתיר לעשות איסור חמור של חילול השם כדי לשמוח בפורים? סתם טיפשות. אלא מה שאמרו, שחייב אדם, חייב איניש לבסומה, להתבשם כביכול, שהיין יבשם אותו, שעד כדי שלא ידע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. תיקח את השיקור הכי גדול עכשיו. כבר הקיא כבר את המעיים שלו. תן לו שתי סתירות. משה, תתעורר, משה. תגיד, מי אתה אוהב יותר, את המן או את מרדכי? מי יגיד המן? אז מה החז"ל התכוונו? מה, הם לא יודעים? שכרות גבוהה אם ככה אם אפשר, למה לא? שכרות גבוהה, עדיין אדם ידע שהאמן הוא מקולל ומרדכי עדיף עליו. ושיקור גם יודע את זה. יודע, יודע. תאמין לי שיודע. אני ראיתי שיקורים כבר, והם יודעים, הם אמנם עושים שטויות ומדברים שטויות ואומרים דברים שאסור להגיד, אבל לדעת את ההבדל בין מרדכי לאמן הם יודעים. רק מה חז"ל התכוונו? שתשתה יותר מהכמות המקובלת עד שתירדם, ואז שאתה ישן, אתה לא יודע באמת להבדיל, אתה ישן. ככה חכם עובדיה פירש, והוא בעצמו אף פעם לא השתקר מעולם, אלא שאתה יותר ממה שרגיל לשתות. אם הוא שותה בקושי כוסית בסעודה, שאתה 4-5 עד שירגיש ככה מבוסם ונגמר. אין רשות להשתקר, שיהיה ברור. אין רשות, אסור ליהודי לעולם לאבד שליטה, לעולם, לא בחתונה, אפילו לא בפורים, כן? זה צריכים לדעת. חז"ל אומרים, שלושה מתחפרים עוונותיהם ואלו הם. הנושא אישה, ביום של החתונה אם הוא עושה תשובה ומקבל על עצמו הוא והיא לחזור בתשובה שלמה, אז החתונה מועילה מאוד לעשות תשובה, איך נקרא? אקספרס, כמו מין יום כיפור כזה, אבל הרבה יותר יעיל, כי זה יכול לתת לך פתח חדש לחיים חדשים. למה? מה שחייבים איסורים, אין ברירה. חייבים איסורי כרת, חייבים איסורים. אין מה לעשות. אבל עדיין, זה נחשב תשובה. למרות שהאיסורים מגיעים בהדרגה, קצת, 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 וכך שברוך הוא מחלק את זה להרבה תשלומים, אבל אם אדם מת לפני שקיבל את כל האיסורים, בכל זאת התשובה נחשבת, אי אפשר להתעלם מזה. בכל זאת הוא חזר בתשובה, כן? הנושא אישה, מדובר כאן על אישה כשרה, לא דוגמנית משנקין, שבפעם האחרונה שהתלבשה זה הייתה שהיא הייתה תינוקת, שהלבישו אותה. לא מדובר על כאלו.
אחת כזאת, אוי לו לטיפה שמסכים שנייה להתחתן איתה. והיא גם כן, אם יש בחורה צדיקה, צנועה ובעלת מידות, והיא רוצה להתחתן עם זה פוחז, איזה בליין במועדונים, כל החיים שלו בלילות, מסתובב ממועדון למועדון, מבר לבר, אם אחת כזה את רוצה להתחתן, גם בחילוניות יש רמה. יש חילוני ויש חילוני, לא כולם באותה רמה. יש חילוני חרוץ, קם בבוקר, או רץ לעבודה, עובד, חוסך, חושב על העתיד, רואים עליו שהוא יהיה בעל סביר, ואבא בסדר. זאת אומרת, אכפת לו יהיה מהמשפחה שלו, איש של בית, לא כל הזמן מסתובב, יש כאלה מתחתנים, האישה לא ראה אותם בכלל, כל לילה עם החבר'ה במקום אחר. שלא לדבר על הבגידות שלו וכל הדברים האחרים שהוא עושה. אז אחת כזה מסכנה, עדיף לילה להישאר רווקה כל החיים, זה ברור, פשוט. וגם היא, גם הוא, עם אישה כזאת, צריך לדעת, גם בנשים בחילוניות יש רמות. יש כזאת יותר שמרנית, היא באה מבית ככה, קצת מסורתי קצת, יש קצת כבוד לדעת. אמנם היא לא שומרת מצוות ויש איתה הרבה בעיות מבחינה הלכתית, אבל לא, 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 לא דומה זאת לזאת, כן? יש יותר ויש פחות. מה שלא יהיה, אני אישית, באופן אישי, לא מבין בכלל אנשים שאין להם יראת שמיים, שלא לא מאמינים בהשם, לא שומרים מצוות, איך בכלל אפשר להם להתחתן בכלל? אני גם לא מבין למה הם מתחתנים. זה אני ממש לא מבין. הרי כל המוסד הנישואין זה בא מהתורה. בתורה יש חיוב להתחתן. אם לא התורה, הגויים למשל, הם לא מחויבים להתחתן. ויני מכיר את קריסטין, חיים ביחד, אין להם עבירה, השם לא כועס. אין שום בעיה. כמו בעלי חיים. ויני הכיר את קריסטין, בבר, חיכה לו, קנה לדרינק, עוד 10 דקות יהיה להם ילד. אין שום בעיה מבחינת השם, אין עונש. אין לה עונש ואין לו עונש. אין אצלם זרע לבטלה, אין אצלם אירוסין, אין אצלם קידושין, אין אצלם מקדש אותה, אין אצלם גט. כל דבר שקשור איכשהו למוסד הנישואים, אין להם. בכלל. אז עכשיו אני שואל על חילונים, עם כל הכבוד שלי אליהם, שאחד מהם, נאמר, שזוג בעל ואישה שהם לא מאמינים בהשם, ומגלגלגים על התורה או על החכמים. לא מעניין אותם, יהדות ודת. זה סתם שני קיבוצניקים, שכל החיים שלהם, הדת מבחינתם הייתה צחוק. מה בדיוק הסיבה שהם מתחתנים? אני לא מבין. מה אתם סתם טוקים, מה שעושים כולם, גם אתה עושה? מה אתה עושה? בשביל מה אתה מתחתן? אז אם הוא יגיד לך, מה זה בשביל מה מתחתן? אני רוצה שיהיה לי ילדים. אז תענה לו, מה הבעיה? לשימפנזים בספר יש ילדים בלי להתחתן. איפה כתוב שחייבים להתחתן בשביל להביא ילדים? זה דרך הטבע. אתה מביא ילדים בלי חתונה. כל הוליווד יש להם ילדים בלי חתונה. מה? ילדה פה, ילד שם, הוא אפילו לא זוכרים איפה יש להם ילדים. מה הבעיה? אתה יכול להביא ילדים בלי חתונה. אז מה הסיבה שהם מתחתנים? הרי במילא עוד זה ייגמר בבתי משפט, במלחמות רצח, 70% ככה גומרים. אז מה? מה התועלת שבזה? לא מבין, לא הצלחתי להבין. פעם, כשההורים שלנו היו חילונים, היה ערך למוסד הנישואים. כמעט אף אחד לא התגרש, היו יותר שמרנים, היה כבוד למוסד הנישואים. האדם העריך את אשתו, היא העריכה את בעלה. רואים שהיה ערכים אחרים פעם. לא היה פייסבוק, סרטים, יוטיוב, כל מקום דוחפים לך פרסומות, תמונות, כולם ערומים מסביב. לא היה את זה. אז ההורים של פעם, למרות שלא היו שומרי שבת, אבל היה להם כבוד. מה? זה היה... היה כבוד כזה דבר, מה, בתקופה של ההורים שלנו בחור היה יכול להביא בחורה להורים שלו שתישן אצלו באמצע השבוע בלילה או בסוף שבוע? איפה נשמע כזה דבר שאבא ייתן לבת שלו לישון אצל החבר שלה? איפה נשמע כזה דבר? מה? זה לא היה. גם היום אצל הערבים, אצל המחבלים, אין כזה דבר. אין באף מקום. מחבלים, רוצחים, אנשים הכי שפלים בעולם. תגיד לו, אני רוצה שהבת שלך תישן אצל הארוס שלה, לא חבר. פרוס, עוד שבוע חתונה, תגיד למוחמד שהבת שלו תישן אצל החבר, ויש להם וילה בקווייט 50 חדרים, ובכלל הם לא יהיו באותו אגף, היא תהיה באגף אחד והוא יהיה באגף השני, ובאמצע הם שרתים, איפה שמכנים את הגמלים באמצע. לא יהיה שום קשר ביניהם.
רק עצם העובדה שהוא ישמע שאומרים שהבת שלו תישן בבית של מישהו אחר, ועוד היא לא נשואה לבחור הזה, שוד ושבר מה יהיה שם. הממשלה תיפול. זאת אומרת, הידרדרנו יותר מהאל, מהשפלים האלה, עד כדי כך הידרדרנו. כמה שיש יותר מודרניזציה, הנזק לנשמות גדול יותר. אומרים לך חז"ל, הנושא אישה. טוב. מה זה השני? העולה לגדולה. מישהו שנהיה מנהיג גדול. עכשיו הוא נהיה מזכה הרבים באופן טבעי. כל מילה שלו הולכת לכולם, כולם נושאים עיניהם אליו. הוא נהפך למזכה הרבים. והשלישי, הקם מחוליו. מישהו שהיה מאושפז לו עלינו עם סרטן או משהו דומה, חייו היו בסכנה, עבר קימו, עבר איסורים, עבר הזרקות, הקרנות, ניתוחים, השתלות, לא יודע מה, ברגים, חיברו לו איברים, יש לו הרבה צרות לצערנו הרב. ובסוף, נגד כל הסיכויים הוא יצא מזה, אלה מתחפרים אבונותיהם. בוא רגע נבין למה. נושא אישה, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא מעוניין שהבעיות שיהיה להם בנישואים מהיום והלאה, הם יאשימו אחד את השני. כי שלום בית זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בעיני השם. עד כדי כך שהוא מוכן שימחיקו את שמו כדי לעשות שלום בין בעל לאישה. בעל שחשד באשתו שהיא סטתה מן הדרך ובגדה בו עם איש אחר, הוא לוקח אותה לכהן בבית המקדש, הוא כותב את שם השם על קלף, מכניסים את זה במים, הדיו יורד, נותנים לאישה לשתות, שם השם נמחק, ואסור הרי למחות את שם השם, זה עבירה חמורה מאוד. ממילא הקדוש ברוך הוא אמר, כדי לעשות שלום בין בעל ואשתו ולהסיר את החשד שיוכלו לחזור לגור ביחד, תמחקו אפילו את שמי, אני מוכן. אז ממילא רואים שהשם מוחק את שמו עבור שלום בית. ממילא חשוב לו, כשבעל ואישה יכנסו לנישואים, שיגידו להם, היום תעשו תשובה, מוחלים לכם על כל החיים, כמו יום כיפור גדול. למה? שאם מחר יהיה בעיות, מחלות, הפסדי ממון, הילד לא מרגיש טוב, או אין ילדים, או כל מיני בעיות כאלו שיש לפעמים בחיי הנישואים, לא יוכלו להעניש אחד את השני ולהגיד זה בגלל העבירות שלך, זה בגלל החטאים שלך. לא. אלא, כשבח הוא אומר, באתם שניכם אחרי תשובה, אל תאשימו אחד את השני. מהיום אתם יחידה אחת. זה ברור. מה השני? עולה לי גדולה. למה מתחפרים אבונותיו? אז אמרתי, אחד, הוא נהיה מזכה הרבים. שניים, מי שנהיה מנהיג, הוא בעצם נהיה עבד. אדם שמנהיג קבוצה של 10 אנשים, הם תלויים בו, מתקשרים אליו, שואלים אותו, יש להם צרות, בעיות, אחד חולה, צריך לרוץ לבקר אותו, השני, הבן שלו, יש לו בעיה, זה מחר יש לו ניתוח, זה הזכרה, זה אני יודע מה, הסבתא שלו צריכים עכשיו לעשות לקדיש. כל יום, כל שנייה בעיה חדשה, מניין של 10 אנשים. ואם יש לך 100, פי 10 יותר עבודה. ואם יש לך 1,000, פי 100 יותר עבודה. ואם יש לך 10,000 בקהילה, נגיד שאתה איזה רבה, כמו אלה בבורו פארק, יש בית כנסת אחד 6,000 איש, או במונסי, נו סקוור, גם כן איזה 3,000 איש באים. אז אתה רב של 3,000 איש באים בשבת. כל אחד זה גם משפחה, ילדים, חברים, שכנים, זה נהיה כבר 20,000 איש. ואם אתה דרשן שמיליון איש מקשיבים לך, מספיק שאחוז מהם יערב אותך בבעיות שלו ובשאלות שלו, אתה אין לך דקה מנוחה. ממילא הצער שעכשיו בעצם נהיית אבא במקום לשניים, שלושה או ארבעה ילדים או ילד ושני כלבים כמו בשנקין, נהיית עכשיו אבא של מיליון איש. כל צרה שלהם כותבים לך אימייל 17 עמודים. מה אתה יכול לעשות? נגזר עליך עכשיו לשבת 15 לקרוא ואחר כך לחפש להם תשובות, לכתוב להם, ואז יש להם על התשובות שאלות. ואז אתה עונה להם עוד פעם, ואז יש להם עוד פעם שאלה חדשה שעכשיו צצה, ועכשיו שראו שטיפלת בהם יפה, שלחו לך עוד 3 חברים עם בעיות. הבנתם? אז בביזנס זה יפה מאוד. חבר מביא חבר, זה מצוין, אז הביזנס גודל. אבל פה זה הפוך, כל אחד שבא אתה צריך לשלם לו. אתה משלם לו את החיים שלך, את הזמן שלך. את הקצת זמן שהיה לך לראות את האישה, את הילדים, או ללמוד קצת תורה, גם זה אין לך יותר. ממילא נמחלים אבונותיו, שומעים? חוץ מזה יש עוד נקודה פה.
הקדוש ברוך הוא עושה חשבון. זה הבן אדם הזה עלה לגדולה. הוא נהיה דרשן של הדור. כולם מקשיבים לו, כולם מתחזקים בזכותו. אם אני לא אמחל לו את אבונותיו, הוא יצטרך ללכת לגיהנום. תלמידיו יהיו בגן עדן והוא יהיה בגיהנום? איזה היגיון יש בזה? המורה הלך לגיהנום וכל התלמידים? זה לא מסתבר, זה גם לא כבוד התורה. ממילא הקדוש ברוך הוא נאלץ לעזור לו לאותו אחד שימחלו אבונותיו. מכאן מסקנה שכדאי לי לעלות לגדולה. אמנם אתה סובל הרבה בעולם הזה, כתוב, הרבנות מקברת את בעליה. זה גמרא מפורשת, זה פרקי אבות. הרבנות גומרת אותך. אתה מזדקן, אתה נהיה עייף, אתה כבר לא רואה יותר, אתה אין לך מנוחה. אם היה לך פעם סבלנות, כבר אין לך יותר סבלנות לכלום. אתה כבר רק מתפלל, השם תעזור שיום אחד לא יצטרך לראות אנשים. יום אחד איזה שקט, יום אחד בחודש, שלא יהיה רעש וצלצולים, שבלי הטלפון לא יפסיק. לא כל שנייה הצלצול הזה של האימייל וזה, ואין איזה יום מנוחה. אז אתה אומר, ברוך השם יש שבת. אחר כך בסוף גם שבת לא נותנים לך מנוחה. כל שבוע שבתון מקום אחר, דרשה, סעודה, בסעודה כל שנייה מישהו מתיישב לידך, נגמרה עוד דרשה, אחר כך כולם הולכים לנוח עד המנחה, אבל יש לך תור של איזה 20 איש מחכים לדבר איתך על הבעיות האישיות, גמרת איתם, אתה נכנס כבר באמצע המנחה, בקושי כבר אתה מצליח להתרושש, התיישבת לסעודה שלישית, עוד 10 יושבים מסביבך לשאול אותך שאלות בשולחן, אתה מנסה ליטול ידיים, גמרת ערבית, עוד פעם 10 מחכים לך מוצאי שבת, באת להבדלה, גמרת, עוד, יש לך כבר 50 אימיילים מהשבת, זה החיים שלך. אז אם לך לא ימחלו את האבונות, למי ימחלו? אני שואל אתכם. אז מובן למה השלושה האלה נמחלים אבונותם? השלישי למה? השלישי אמרנו, הקם מחוליו, כבר סבל המון, והרואים שמשמיים לא רוצים שהוא ייפטר מן העולם, אז ניקו אותו. בדרך כלל, רוב האנשים לא קמים מחוליים. הם שנה, שנתיים סובלים ומתים. כך וכך שנים היה להם מחלה, או שגם ביחד עם הזקנה, סובלים, זה מנקה להם את האבונות, מגיעים לבית דין של מעלה, ניקו אותם מהאבונות. אבל אם בן אדם היה כמה חודשים חולה וקם, לא מת, מה האבונות היו? ניקיון. אבל הוא לא מת, סימן שעוד יש לו תפקיד בעולם. אז מה האבונות האלה היו? סתם? לא, הם אכלו את כל האיסורים שהיה מגיע לו. כל מה שהיה לו אבונות, זה הכל נמחק. זה בתנאי שהבן אדם מקבל את זה באהבה ובלי תלונות. אם הוא כל הזמן ממורמר ומתלונן, זה לא טוב, זה מוריד לו מהערך של האיסורים. טוב, התקדם הלאה. כתוב שהחתן ביום חתונתו טוב שיצום. גם הקלה. מי שקשה לו מאוד לצום, לפחות עד הצהריים, עד אחד בצהריים צם. עד חצות היום. והחתן בתפילתו אומר וידוי של יום הכיפורים. עד כדי כך. כיוון שאמרנו, זה רציני, עושים תשובה היום. חז"ל דנו בסתירה בין הכתוב אשרי נשוי פשע כשוי חטאה. שמעתם את הפסוק הזה? זה כתוב בתהילים למד ב', פסוק הראשון. אשרי נשוי פשע כשוי חטאה. מה פירוש הפסוק הזה? מקום אחר כתוב מכסה פשעיו לא יצליח. אז תחליט, מי שמכסה את פשעיו אשריו או לא יצליח, זה דבר והיפוכו. מה זה אשרי? כמה בר מזל אחד שעושה את זה. מה זה אשרי? אשרב, כן? טוב. אשרי נשוי פשע כשוי חטאה. אחד שמכסה את החטאים שלו, אשרב. מצד שני כתוב, מכסה פשעיו לא יצליח. מה, אז מה, איך מסתדרים הפסוקים? הגמרא דנה בזה ואומרת ככה, תשמעו טוב. עבירות שבן אדם למקום יש לחסות ולא להתוודות בכל רם. אתה לא צריך ליצור, חיללתי שבת, הלכתי לקריסטין. זה לא עניין של אף אחד לדעת. זה בינך ובין השם. אבל העבירות שבן אדם לחברו צריך להתגלות, להתוודות בגלוי. כן,
אותו דבר שאתה צריך לבקש מחילה ממישהו שפגעת בו, אם פגעת בו ברבים, אתה צריך לבקש ממנו גם מחילה ברבים. אלא אם כן הוא אישית מחל לך על זה. הוא אומר, אני לא רוצה שתתבייש, קיבלתי את הבקשת מחילה, מחול לך. אבל אם אתה רואה שהוא עדיין מקפיד, מה, ביישת אותי ליד כולם, אתה בא לוחש לי באוזן סליחה? מה זה מועיל לי? תבקש ליד כולם, תנקה אותי, מה? אנשים עדיין חושבים שעשיתי לך משהו, כן? אבל יש גם עוד סיבה לפסוק הזה. מי הבין? מה ההבדל בין חטאתי, אביתי, פשעתי? ומה צריכים להגיד דיבור משולש? תגיד חטאתי, תגיד פשעתי, תגיד אביתי, מספיק. מה צריך? חטאתי, אביתי, פשעתי. מה זה? מה פירוש המשפט הזה? מה ההבדל? ביאליק? מילה נרדפת? מה? בן אדם למקום, בן אדם לחברו. אחד זה כנגד, אחד שהוא נמר, אחד שהוא עושה זנזית, ואחד שהוא שוגג. יפה. אחד חטאתי זה בשוגג, בלי כוונה. לא ידעתי שאסור, שכחתי ששבת, זה נקרא חטא. חטאתי, לכן הוא מביא קורבן חטאת, זה הולך על שוגג. אביתי זה מלשון עוון. מי שעושה במזיד, לא יעזור לו קורבן חטאת. אחד שחילד שבת, מה עושה? באבון, בכוונה, ידע שאסור. אמרו לו, אסור, אסור להדליק אש, הדליק. ותפסו אותו שני עדים, נתנו לו עזרה, והדליק שוב. אמרנו, מוצאים אותו להורג. ככה היה בימי סנהדרין, בבית המקדש. ממילא, עכשיו הוא יגיד, אתם יודעים מה, אני מצטער באמת שהדלקתי פעם שנייה אחרי שהזהרתם אותי, אני אתרום 20 חטאות, לא אחד. שעשיתי בלי כוונה, לקחתם ממני כבש, שלחתם אותי לנפשי. אני אתן לכם 20 עכשיו. כל אחד עולה לי 300 דולר, זה לא צחוק. 6,000 דולר נזק. מה, סיגריה אחת? אני משלם 6,000 דולר. מה אתם? עזוב, עזוב, מה זה? מה, אדוני, מהר לגבעה, לסקילה. אומר, לא, לא, תהיו רציני, נו, מה, מה זה פה, איראן? אתם פנאטים? מה קרה לכם? טוב, טוב, 60,000, נו. נסגור על 100,000. לא עוזר. אומר, טוב, אתם יודעים מה? תקציב הישיבות ל-20 שנה הבאות עליי. אומרים לו, אדוני, זה לא נתון למסע ומתן. אומר, אתם יודעים מה? קחו את כל הכסף שלי, הנה, אני בלגי את 80 מיליארד דולר. קחו הכל, רק אל תהרגו אותי. חייבים להרוג אותו. אסור לקבל ממנו כלום. למה? איפה ההיגיון? מה עדיף, להרוג פושע או לקחת ממנו 80 מיליארד דולר ולמלא את הישיבות ולדאוג למסכנים וליתומים ולאלמנות ולכל החולים ולכל הניצולי שואה המסכנים שכבר עשקו אותם וגמרו להם את החיים במקום לתת להם חיים נורמליים, גם את הקצת שלהם גם עשקו. חסר מסכנים במדינה, מה? הנה עכשיו אלה שגרים באוהלים, תעזור להם לשים מקדמה על דירה. משהו תעשה בכסף הזה. מה הועיל לנו להרוג את האדם הזה בגלל שהדליק סיגריה בשבת? מה התורה אומרת? זהר לו לקחת ממנו שום דבר. אתה חייב להוציא אותו כמו שהתורה צוותה. למה? כי אחר כך כל העשירים האחרים יגידו, אין בעיה, נעשה מה שבא לנו. מקסימום יתפסו אותנו על חם, מיד נוציא הצ'ק. מה אתם חושבים עושים העשירים היום בארץ? יש להם עודף ביטחון. מה כבר יעשו לי? יתפסו אותי, אני כבר אדאג את מי לשחד, מה? כל דבר יש פתרון. לא היה קומקום שלא סידרתי לו מכסה. אל תדאג. יש לו את העורכי דין הכי טובים, ביבי חבר שלו, ההוא. לכן לפעמים יש עשירים שהם לא מבינים איך יכול להיות, למרות כל הקשרים שלהם, ושהוא היה על גג העולם, לא מבטרים לו, כמו אולמרט. כולם השתחוו לו. עורך דין גדול לשעבר, ראש ממשלה. עשה מה שבא לו, צחק על כולם בעיניים. עכשיו תכלס, באמת, אם אולמרט רוצה להשתחרר מהמאסר, הוא בשנייה משתחרר מהמאסר. בשנייה, איך הוא משתחרר מהמאסר? הנה, כבר דנו אותו לכמה, 5-6 שנים. עכשיו בתהליך של עירורים וזה, הוא כבר היה צריך לשבת בבית סוהר עכשיו. איך הוא יכול להשתחרר ממאסר? הוא יגיד, אם אתם מכניסים אותי יום אחד לכלא, אני מתאבד עד הסוף. אני מגלה את כל סודות המדינה. מדליף הכל לאינטרנט. על האטומים, על איפה הפצצות, על כל מה שאנחנו יודעים, על מבצעים שעשינו. לא אכפת לי.
אני אשרף, אני אתאבד, ואני מוריד את כולכם לשאול תחתית. לא יארגו אותו. הוא יגיד להם, הכל כבר בידיים של מישהו, בלחיצת כפתור, הכל דולף. אולי הוא לא חשב על זה, דבר, אתה נותן לו רעיון. הוא לא חשב על זה. אנחנו צריכים לתת לאלה, לראשי הפירמיד הרעיונות. מה אתה חושב, הם הגיעו לאיפה שהם בגלל הטיפשות שלהם? אלא מה? הוא יכול להיים עליהם, להגיד להם, רבותיי, אני כבר שמתי שלושה דיסקים מלאים באינפורמציה, שלושה אנשים אנונימיים. מה, טיפול שערה מראשי, הוא אין לו שערות. יגיד, טיפול לי שערה מהיד, כל העולם ידע. אם מישהו ייקח סיכון, לא יכולים לעשות לו שום דבר. זה הבעיה בעודף ביטחון עצמי. זה קורה גם לרבנים, מה אתם חושבים? יש איזה אחד מפורסם שהיה... כולם זוגדים לו ומנשקים לו את היד. אז פעילו אותו לשאול תחתית. הוא לא חלם שיעשו לו כזה דבר. הוא חשב, אני מה, יש לי מי שיכול עליי, מה? אני, כל מקום שאני הולך, עומדים בתור, וזה פתאום. רק בא, אנשים לא לוקחים בחשבון שהקדוש ברוך הוא מחליט לקבור בן אדם, לא יעזור לו כלום. זה הבעיה. את רק את הדבר הזה הם לא לקחו בחשבון. החשבון שלהם נכון מאוד. מי יכול עליי? ככה הם חשבו. אני יש לי 20 תוכניות מגירה. נגד זה אני בשנייה גומר אותו, נגד זה, נגד פה אני אאיים ככה, נגד פה אני אדליף. על הכל הוא חשב. רק דבר אחד הוא לא חשב, שהקדוש ברוך הוא משפיל גאים עדי ארץ, זה בלי חוכמות, לא יעזור לך מי אתה. סדאם חוסיין היה השליט עיראק, מישהו ייז לצייץ לידו? מי ייז לצייץ לידו? רעדו ממנו, שהוא היה בחדר, היו רועדים אנשים. בדקו לו את השיניים כמו לגמל. ראיתם איזה רעמה נהייתה לו ואיזה זקן נהיה לו של בבא. בדקו לו את השיניים כמו גמל. קדאפי, שמעתם מקל של מטאטא מה עשו לו או לא? מפאת כבודכם לא כדאי אפילו להגיד איך הוא גמר עם ה-200 מיליארד דולר שלו. ש-50-40 שנה שלט, כולם רעדו ממנו, מעצמות התחננו אליו, שיפסיק עם האטום וזה, עשה צחוק מכולם, עשה מה שרוצה, השם החליט להוריד אותו, לא עזר לו כלום. שום דבר, כל הניסיונות, הכל לא עזר, מובארק, הגיע זמנו, השם הוריד אותו, רק מה, היה לו מזל שהיה לו את הברכה של הרב עובדיה. הרב עובדיה החזיק לו טובה, הוא עשה לרב עובדיה פעם טובה, הרב עובדיה התפלל עליו, ובסוף לא נגעו בו, ראיתם? בסוף לא נגעו בו, ראיתם? הוא יצא מהכל, ביטלו נגדו את כל האישומים, והוא חופשי. שום דבר, רצו להוציא אותו להורג, ואת הבנים שלו. לא נגעו בהם בסוף. לא לשכוח, עד שהשלטון נפל, כבר היה להם מספיק זמן להוציא אותו להורג, אלה האחים המוסלמים. שונאים אותו שנאת מוות, הרי הוא נלחם בהם 30 שנה. לא הרגו אותו. היה לו שמירה משמיים. למה? הרב עובדיה ברך אותו, אין מה לעשות. הרב עובדיה אמר על שרון, ישן ולא יקום, נכנס לקומה, כמה? 8 שנים. שבועיים אחרי שהרב עובדיה נפטר, גם הוא נפטר. אמרו, אתה לא תיפטר עד שלא ייפטר הצדיק, קודם כל. כי המילה שלו בשמיים, כמו שכתוב, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. הבנתם? וגם אותו אחד שחשב שאף אחד לא יכול להוריד אותו, משפט אחד של הרב עובדיה, גמר לו 40 שנה של עבודה. 40 שנה של עבודה, של הצלחה, של כבוד ענק, של מיליוני דולרים, של כל מה שאתה רק רוצה. הרב עובדיה אמר בדמעות, משפט אחד עליו גמר אותו. לא משנה עכשיו השמות, אנחנו חס ושלום, לא אכפת לנו עכשיו מי זה ומה זה, זה רק העיקרון, להבין את העיקרון, שבן אדם שהשם מחליט להוריד אותו, זה הכל הוא לקח בחשבון. דבר אחד הם שוכחים, אם השם יצא, כלום לא יעזור לך. זה הם לא מבינים. רק השאלה, אם השם רוצה או לא. אם השם לא רוצה, אז התחכים האלה לעת אתה עוזרים. אם השם רוצה, להפך, בתחכים שלך יקברו אותך, כמו אמן. כל הטריקים של אמן, אני אתן לך 10,000 כיכרות כסף, והככה, וסכסך, ולכלך עליי מרדכי, ועל היהודים, והכל, והכין כבר עץ, וכבר מוכן לתלות את מרדכי, וכבר תהלוכה של סוס הוא בישל לו. ברגע אחד הכל יתהפך. למה? הקדוש ברוך הוא לא רצה שמרדכי טיפול לו שערה מראשו. בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו.
המן הכין את כל זה, זה היה המפלה שלו. אז אומר ככה, יש הבדל בין חטאתי, אביתי, פשעתי. אבון זה במזיד. מה זה פשעתי? לא רק שזה במזיד, זה בכוונה אני מחפש איך לעצבן את השם ואת הרבנים. בכוונה. זאת אומרת, אם אני עכשיו רואה רב, הולך בשבת בבית הכנסת, לא בא לו סיגריה. אבל כיוון שראה אותו עם הכובע והזקן, בכוונה מדליק לו ככה סיגריה בפנים. זה נקרא פושע. איתו בלעדיו הוא יעשן, זה לא שהוא, כן, הוא מעשן בשבת. עכשיו שראה, יש אחד חילוני, רואה את הרב, מיד זורק את הסיגריה, לא נעים. בכל זאת, רב של הבית הכנסת, מה אני בא לו עם סיגריה בשבת? או שאם עכשיו הוא נוסע באוטו וראה את הרב, הוא מתכופף ונכנס בעמוד. למה? לא היה נעים לשערב יראה אותו. הוא היה אצלו בתלמוד תורה, שהיה ילד בילדותו, מה עכשיו הוא נוסע, הרב הולך פה בבית הכנסת, מהר הוא מתכופף? כן? למה? עושה חשבון, עושה כבוד. ויש אחד הפוך. הוא בא, עוצר עם האוטו, פותח את החלון, מה נשמע כבוד הרב? חיוך הרמומי. זה נקרא פשעתי. על מנת להכיס. חתונה יש, צד אחד גלת כשר, צד אחד כל הדברים שאסור לאכול. באיזה צד הוא נטבק? דווקא בצד ההוא. אבל גם פה הסטייקים טעימים. גם פה יש דגים חתוכים וכל מיני, אני יודע מה, מעדנים, מה, באוכל כשר חסר לו משהו? בכוונה הולך לשם. אני מצפצף עליכם. הבנתם? זה נקרא פשעתי. אז כאן כתוב, אשרי נשוי פשע, כסוי חטאה. ומה שם כתוב, מכסה פשעיו לא יצליח. מי שרוצה לחסות את הפשעים שלו לא יצליח. למה? חטאת אפשר להצליח לחסות. למה? סוף כל סוף זה היה בלי כוונה. וגם זה אפילו שמישהו ראה, נגיד מישהו ראה שבטעות חיללת השבת, אבל הוא רואה שסער טעוי, הוא אומר לך, היי, שבת, אוי, סליחה, מה אסור? סליחה, לא ידעתי. אין לאף אחד אינטרס לרוץ ולפרסם אותך כרשע, כי הוא רואה את התגובה שלך שלא ידעת, זה חטאת. אז על חטאת כתוב, אדרבה, שבן אדם חוזר בתשובה, כסוי חטאה, אין שום בעיה, משם הם עוזרים לו לחסות את החטאים שלו, למה? סוף כל סוף זה היה בשוגג. אבל פשעים, אפשר לחסות את זה. למה? בגלל שכבר זה היה בכוונה להכעיס, אז כבר יש לך אלפי אויבים. כל בן אדם שני שונא אותך, יודעים מה שאתה עושה בכוונה, אחד כמו לפיד, יכול להחביא את הפשעים שלו נגד הדת. אבל יש אחרים שכן יכולים, כי הם עשו הכל בצורות כאלה שאף אחד לא ידע מזה, או שבלי כוונה, או שהם אפילו לא הבינו מה הם עושים. פה יש אחד שעד רבה, לא מדבר על הלפיד הזה, על אבא שלו. אבא שלו היה רב. הסבא, היה אבא רב. ואיך הוא נהיה שונא דת כזה? מה, גדלת אצל אבא שלך, ראית את התורה, ראית את החכמים, ראית בית כנסת בילדותך? מה אתה טוען, שלא ידעת? מילא, הבן שלו כבר נולד, אני יודע איפה בתל אביב, מה הוא כבר ראה, כן? עם אבא כזה. טוב, מתקדם הלאה. סתומי, זה לא השם אמיתי? תומי זה יוסף. תומי. יוסף לפיד, זה השם האמיתי שלו. הוא ביקש יוסף לפיד, השם הוסיף לו לפיד. בקיצור, אז כתוב, ושכנתי בתוך ישראל והייתי להם לאלוקים. מה פירוש הפסוק הזה, ושכנתי בתוך בני ישראל? הרב נפתלי מרופשיץ, שהיה ילד, נתנו לו מטבע, מטבע זהוב. אמרו לו, תגיד בבקשה איפה גר הקדוש ברוך הוא. אמר, אני אתן לכם שניים אם אתם תגידו לי איפה הוא לא גר. בתור ילד הוא ענה להם, אני אתן לכם שניים אם אתם תגידו לי איפה מקום אחד שהוא לא גר שם. שומעים? ככה הוא לקח את המטבע. אמרו לו, ניתן לך, תשמור את המטבע, אם תיתן לנו תשובה איפה השם גר. הוא ענה להם בשאלה על שאלה, כן? כדרכם של יהודים. הם אוהבים להשיב בשאלה על שאלה, כן? אז אמרו לו, נו, ובכל זאת. בסדר, נתת, קיבלת את המטבע. ובכל זאת, איפה השם גר? ענה להם,
הקדוש ברוך הוא גר היכן שנותנים לו להיכנס. שנאמר, עשו לי משכן ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. נכון? למה לא כתוב בתוכו? זה מה שמעניין את השם, לשכון בין עצים ואבנים, שציפו אותם בזהב. אלא מה זה בתוך כל אחד ואחד מהם, כי המשכן מקשר בינינו לבין השם. אתה בא, מתפלל, שומע שירים, לוויים, קורבנות, תפילה, מכניס אותך לאווירה. מה אתם חושבים, אנשים כל כך מתים לנסוע לאומן? אנשים שלא מבינים בדת נוסעים לשם. למה? אומרים להם, אתה תראה שם איזה אווירה, 20,000 איש וצועקים ומתפלל, איזה אווירה מחשמלת, ואתה תראה איך תתחזק. ואכן יש כאלה אנשים שאמרו, הייתי שם וזה עורר אותי, ראיתי מה זה, כל כך הרבה יהודים, וזה מעורר. למרות שאת ההתלהבות הזאת אפשר לעשות גם בבלומפילד. לא חיה חסרים מקומות שאפשר להביא 20,000 איש ולצעוק ולהתפלל, כן? מה? אי אפשר להזכיר את בלומפילד ולהתפלל שם כל הראש השנה? למלא את האצטדיון ולהתפלל שם? אפשר גם, לא? או מקום אחר פתוח. ואם תגידו, לא, זה מקום תמם, שחקים שם בשבת, זה קרקסאות, זה בטוח לא יותר תמם מאוקראינה. כן? אתם יודעים איזה אנטישמים האוקראינים? אין שם אחד שום סובל יהודים בכלל. הם שונאי יהודים הכי גדולים. אני כתב לי איזה כומר מאוקראינה, מכתב, אימייל, סתם הרגו אותו מאז, כי הוא יום אחד נעלם. הוא אמר לי, אם ידעו שאני מדבר עם רב, ישחטו אותי ואת כל הילדים שלי פה. יש לי כנסייה של 5,000 נזירים, והם שונאי יהודים פה יותר ממה שהנאצים שנו יהודים. ככה הוא כותב. הוא אומר, אם רק ידעו שאני מדבר עם רב, ישחטו אותי ואת כל המשפחה. באמת, אחרי 2-3 אימיילים, יום אחד נעלם. והיה בשיא ההתלהבות. אני מחזיר לו, עונה לי, הייתי מאוד סקרן, להוציא ממנו קצת עוד אינפורמציה. פתאום נעלם. כנראה שאלו עליו. שומעים מה מדובר שם? אז במקום כזה הוא יותר טוב מבלומפילד? לא בטוח. או טדי, לא יודע איפה. נבחרו אתם, מה אכפת לי איפה? מקום שאפשר לארגן 20-30 אלף איש, להביא אותם למקום אחד, ויצעקו, ויתפללו, ויבכו, וידרשות. אפשר, לא חסר. בכל אופן, מה הנקודה? הנקודה היא שהיה קשר גדול עם הקדוש ברוך הוא בזמן שהיה בית מקדש והיה משכן. יש פסוק שאומר, שיביתי השם לנגדי תמיד. מכירים את המשפט הזה או לא? מכירים את הפסוק? שיביתי השם לנגדי. מה הפירוש הפסוק הזה, שיביתי השם לנגדי תמיד? מה אתם אומרים? מה זה שיביתי? מה זה שיביתי? מלשון שווה? לראות. לראות? לשים לראות, לחזות. למיטב ידיעתי כתוב, לא יראני האדם וחי. אז איך אפשר לראות? זה הכוונה? להסתכל על היו"ד כו"ד קי? הגזמת, מנשה. לא, זה מה ששמעתי פעם איזה מישהו ש... כאילו בחלקי כזה, אני סוזר אם זה באמת נכון. המשך של המשפט, זה לא מה שאנחנו אומרים, לראות, כי זה לנגדי תמיד. לנגדי זה מולי. זה אומרים לראות. מה זה שני? שיוויתי זה הכוונה, דמיינתי. כל הזמן אני מדמיין את השם עומד מולי. נכון, השם מלוא כל הארץ כבודו, הוא בכל מקום השם. אבל אני מדמיין את זה שהכוונה, השם כביכול נתן לי עכשיו לעמוד מולו. בן אדם שעומד מול הנשיא, אפילו אובמה, כן? אפילו שהוא מתאהב אותו, אבל עכשיו אובמה מדבר איתו, הוא יעשה ככה טקסט בזמן שהוא מדבר איתו? לא נעים להוציא את הטלפון ליד אובמה, נכון? ואם הטלפון יצלצל, בזמן שברק מדבר, הוא מרוב בלבול, הוא עוד יזרוק את הטלפון למים. רק שזה שלא, שהבושה תפסיק. עכשיו, למה הוא יותר חשוב מהשם? לא הבנתי. בן אדם בית הכנסת,
חופשי, מצלצל. מה, דישרות לוקח עד שסוגר. אין שום בעיה. כאן מתחילה הבעיה. שאין לאדם עירת הרוממות. אתם יודעים מה זה עירת הרוממות? יש כזה שנקרא עירת הרוממות ויש עירת העונש. והם הולכים ביחד. תכף אני אסביר לכם מה פירוש, ואתם תבינו בדיוק, אולי לפחות פעם אחת בחיים להבין על מה מדובר פה. אבל תשתדלו לא לשכוח את זה, כי זה מאוד מאוד חשוב לעבודת השם. חז"ל קשרו בין הידיעה בתורה ליראת השם. מה הפירוש? כמה שאתה יודע יותר תורה, זה אומר שיש לך יראת השם? לא תמיד. רואים אנשים שהם יודעים הרבה תורה ומתנהגים כמו בהמות. חז"ל אמרו, יש כזה מושג בתורה, בגמרא, שזה נקרא הבהתליה. זה בזה תלוי. אחד תלוי בשני. אי אפשר זה בלי זה, זה או זה בלי זה. אי אפשר. הבנתם? למשל. למשל. כתוב, אם אין חוכמה, אין יראה. אם אין יראה, אין חוכמה. שמעתם מה אני אומר או לא? אז תחליט, מה מביא למה? חוכמה מביאה ליראה או יראה מביאה לחוכמה? שניהם נכון. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. כתוב בחז"ל, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שאין יראת חטאו קודמת לחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת. חז"ל אומרים, אם בן אדם משקיע בלימוד מוסר ומשקיע בלימוד גמרא, חומש, כל מה שצריך, כן? אם רואים שהוא הרבה יותר מוצלח בלימוד מבמעשים, גם מהלימוד לא יישאר לו כלום בסוף. בסופו של דבר הכל יתפזר כעננים ברוח. אבל אם בן אדם כרגע אין לו חוכמה ענקית, יש לו חוכמה, אבל היא לא... אבל יש לו עירת שמיים רצינית, פוחד, חושב אלף פעמים מה להגיד, מה לדבר, איך להתלבש, איזה מה מותר, מה אסור, ואם חטא בטעות, מיד מגיב, צדקה, תשובה, תפילה, דבר עם השם, מבקש סליחה. מהשאלות שלו רואים שאכפת לו מכל פרט, אפילו שהוא לא ענק בתורה, יש יותר גדולים ממנו. בסופו של דבר, מה שנקרא בלונג רן, אחרי תקופה ארוכה, אדם כזה, גם העירת שמיים שלו נשארת, וגם התורה שלו מתקיימת. משמע, למה הדבר דומה? לשני אנשים שממלאים מים בחבית. לעת עתה נראה אותו דבר. רק בחבית ההוא של זה שאין לו עירת שמיים, יש חור קטן. קטן בגודל של מחט. זה יורד טיפות. טיפה, בינתיים שאתה מלא, עכשיו אתה לומד תורה, לומד, לומד. אז אתה זה כמו צינור בפול שממלא את החבית, אז החבית עולה, אפילו שיש נזילות. אבל באיזשהו שלב אתה מפסיק ללמוד, אתה כבר לא צעיר, אתה לא מה שהיית פעם. מה קורה לך לתורה שלך? היא נודפת, עד שנשאר כלום כמעט. פה קצת אתה יודע, אבל למה? למה זה קרה? כי חוסר עירת שמיים זה חור בחבית, חור בחוכמה. כל החוכמה שלך נודפת. זה לא דומה לאחד שלומד מתמטיקה, או ספרות, או כלכלה וכולי. שם אתה יכול להיות האדם הכי רשע, הכי אכזר, הכי מושחת, הכי לא מוסרי, ואתה יכול להיות גאון במתמטיקה. אין שום סתירה בדבר. אתה יכול להיות מדען דגול, אתה יכול להיות כלכלן מבריק, אתה הגנב הכי גדול שיש. אתה יכול להיות כלכלן גדול ואתה רוצח או פדופיל. אתה יכול להיות מומחה במשפט בינלאומי, ואתה נואף, נוחל, רמאי, לא נאמן, וכל המעלות במרכאות יש בך. אבל, אם אתה בזמן שאתה לומד תורה, ואתה לומד תורה, לומד, משקיע, אוהב ללמוד ועושה רישומים, אתה לא עובד על המידות שלך. אתה נשאר גאוותן, נשאר כעסן, נשאר עצלן, נשאר... סדיסט, נשאר אגואיסט, לא אכפת לך מאף אחד,
כל מי שאתה רואה אותו זה סתם אוויר. מבחינתך אף אחד לא קיים, רק אתה. כולם פה נבראו בשביל לשרת אותך. סופך שגם מהחוכמה שלך לא יישאר כלום. זה חוק בבריאה, זה לא עכשיו השערה. ככה זה עובד ורואים את זה היום בחוש. רואים גדולי דור שיש להם בנים שהם גם רבנים שכולם עושים להם כבוד. רוב הכבוד שלהם בא בזכות האבא שלהם. אם לא האבא שלהם, מי מכיר אותם בכלל? כמו אותם יש הרבה בישראל. אברכים מוצלחים. אבל הם זכו לכבוד בגלל שהשם משפחה שלהם זה כמו אותו אבא צדיק גדול, גדול הדור שהיה להם. רק מה? יש גדול דור, בן של גדול דור, שהוא לא פחות מאבא שלו. או אפילו אם הוא פחות, אבל לא בהרבה. ויש כאלה שאין שום קשר ברמה של האבא לעומתם. אמנם יש להם את אותו זקן ואותה תחפושת וכו', אבל איפה האבא ואיפה הבן? עכשיו תגיד, מה, תראה, אני לא רואה הבדל. אני להפך, אני נהנה מהדרשות של הבן יותר משל האבא. זה בגלל שאתה לא מבין תורה. הוא מדבר איתך ברמה שטחית, אז זה עושה לך רושם, אולי יותר קריזמטי, אולי הוא מדבר יותר רהוט, אולי הוא מדבר יותר ברור, אולי הוא יודע לפלפל את הדרשה יפה. אני לא מדבר על זה. דרשנים טובים לא חסר. אנחנו מדברים עכשיו על יראת שמיים, שמיים. זאת אומרת, האבא יציעו לו מיליונים, הוא לא יגיד לעולם משהו שהוא לא אמת. אבל הוא, בשביל דולר, הוא ימכור בן אדם. בשביל תפקיד, בשביל פוליטיקות, בשביל כבוד, בשביל כשרויות, בשביל לא יודע מה. כל מיני דברים נוראים, הוא מוכר את הקדוש ברוך הוא בשנייה. והכי גרוע, אין לו על זה גם איסורי מצפון. הגענו לדור היום שבעבור כסף הוא גם יוציא מכתבים לאנשים פיקטיביים שהוא בכלל לא ראה אותם מעולם. ויכתוב במכתב עליהם דברים שכביכול קרו, הוא לא יודע מי הם. אתה תביא לו כמה תמונות, תגיד לו, זה שאתה דיברת עליו, מי מהתמונות הוא פה? הוא לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. זה, אולי זה, אני לא יודע, תסלח לי, אני לא זוכר. אז איך הוצא את המכתב? שילמו לו טוב, אז הוא הוציא מכתב. תגיד כך וכך, אז הוא הוציא מכתב. ניתן לך תפקיד, תתמוך בי. ניתן לך תפקיד, תתמוך בי. פה צריכים יראת שמיים פה. מה זה ניתן לך תפקיד? תפקיד זה מיליונים. מה? אם אין לו יראת שמיים ומציעים לו עכשיו תפקיד בפוליטיקה, מה זה תפקיד? תפקיד זה עכשיו יתחילו כולם לעמוד בתור, לדבר איתו, יתחילו להציע לו כל מיני טובות הנאה, שלמונים וכו'. אז אם הוא מושחת, בטח שהוא יגיד משהו שהוא לא מאמין בו כדי לקבל את התפקיד. אבל אם הוא אדם, כשתוכו כברו ירא שמיים, יכולים להציע לו תפקיד, יגיד, אתם מה שמבקשים ממני, אמת או לא? אמת, אני אעשה, לא, גם בלי כסף. לא אמת, גם תציע לי את כל העולם, אני לא יכול. לא יכול לעבור על דבר השם. אפילו בלעם הרשע, שאשתו הייתה האתון שלו, אמר לבלק, עם כל הרצון הטוב שלי והאהבה שלי לכסף, לא אוכל לעבור על פי השם. אפילו לבן הרמאי, לבן הרמי, שהשם שלו זה נבל הרמאי, אם תשחק קצת עם האותיות בסדר, שבאו להציע לרבקה עכשיו ללכת, מה הוא אמר? מהשם יצא הדבר. לא רצו שהיא תלך, ילדה קטנה, 12. איך עכשיו היא תלך? אמרו שאתה תמתין קצת עד שהיא תלך. תן מקדמה, את הכסף הם רצו, ודאי. תן את הכסף, את התכשיטים, תשאיר פה, עוד מעט היא תגדל, היא תחזור. אמרו, ננצל אותה עוד שנתיים, שלוש, ואז שתלך. מה היא צריכה ללכת עכשיו? צעירה? בסוף שראו ככה, אמרו, מהשם יצא הדבר. אז מה, לאנשים יש היום פחות יראת שמיים מלבן ומבלעם? אוי לנו מיום הדין, אם זה מצבנו, כן? אז אומרים לך חז"ל, ובזה נסיים, רק תשמעו את זה ונסיים פה. הוא אומר ככה, אומר, כאשר האדם, התורה היא בפיו ורגיל בה, כמו שדוד המלך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, כל היום היא שיחתי, מה אהבתי תורתך, מה הראיה שאתה אוהב את התורה? התשובה היא, כל היום היא שיחתי, רק על זה אני מדבר, לא על כדורגל, לא על פוליטיקה, לא על אוכל טעים, על לא מכונית חדשה שיצאה, לא על שום דבר לא מעניין אותי. רק מה מעניין אותי, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. תזכרו את זה, אתה רוצה לדעת אם אדם אוהב את התורה?
תסתכל על מה הוא מדבר. אפילו שכבר הולך לשידוך, מה הוא מדבר עם הבחורה? מה תלבשי לחתונה? איזה פרחים את רוצה? זה מה שהוא מדבר? איזה אוטו לאבא שלך יש? איזה מודל? איזה טלפון זה? וואו, שמעתי כבר יצא מודל 6. זה אחד שהראש שלו ריק מחוכמה, הוא מדבר על הדברים האלה. אחד שהוא מלא בתורה, הוא מעניין אותו השטויות האלה. לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. מה ישר מדבר איתה על משלים, על דברים, דברים שמתאים לאישה, כן? הוא לא נותן לה עכשיו סוגיה בתלמוד, לפוצץ לה את המוח, כן? הוא מדבר איתה על שלום בית, על עירת שמיים, על ילדים, מה דעתך על זה, מה מספר לה איזה סיפור שהיה, דברים שכל כולו תורה בקיצור. כי כאשר האדם התורה היא בפי ורגיל בה, קרובה התורה לעשות אותה, כי גדול תלמוד תורה הוא מביא לידי מעשה. שומעים? גדול תלמוד תורה שמביא לידי מעשה. זה מה שאמור להיות. אם תלמוד תורה לא מביא אותך לידי מעשה, סימן שהלכת ללמוד שלא לשם שמיים. או שאתה רוצה כסף, או כבוד, או תפקיד. לכן אתה לא מגיע לשום דבר. וכבר אמרו חז"ל, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. עכבר מת בשוק עדיף עליו. איך יגידו כזה משפט מזעזע, אני לא מבין. יש עכשיו איזה רב גדול, תלמיד חכם, שולט, זוכר דפים בגמרא בעל פה, כל שאלה הוא יודע איפה זה מונח. אתם יודעים מה זה תלמיד חכם בזמן חז"ל? לא כמו היום, צעצועים. תלמיד חכם בלשון חז"ל? זה אחד כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו רבי עקיבא, כמו רבי יוחנן. זה נקרא תלמיד חכם בעיניהם, לא הרב של עין חרוד, הרב של שכונת התימנים. מה זה זה? אני לא יודע, אני סתם אומר שמות, אני לא יודע אם, אולי באמת יש שם רב, מכילה מכבודו, לא יודע אם יש שם, סתם זורק סתם שמות, מהרבנים של היום, מתקרבים לקרסוליים של, של המחיי מתים בזמן חז"ל. הרי אלף של היום לא ישבו לציפורן של רבי שמעון בר יוחאי. ראיתם מה זה הזוהר? אפילו מנשה, שהיה רשע גדול, הוא ידע יותר תורה מאביי, שהיה אחד מגדולי הדור. יום אחד אביי, לא, סליחה, רב אשי, לא אביי, רב אשי שכתב את התלמוד, רב אשי ורבינה. יום אחד רב אשי אומר, מחר אנחנו נלמד על ידידנו מנשה. בא לו מנשה בחלום, מי בכלל חבר שלך שאתה קורא לי ידידנו? אתה בכלל מתקרב אליי ברמה שאתה קורא לי ידידנו? הוא רוצה לדבר על מלאכים שאין להם חלק לעולם הבא, ומנשה זה אחד מהם. אז הוא רצה לדבר עליו מחר בשיעור, בא לו בחלום. אומר לו, באיזה רשות אתה קורא לי ידידנו? מה אתה, אני חבר שלך? אז אמר לו, תגיד לי, הרי בחוסוב, עמדת פסלים בכל הארץ, עשית עבודה זרה, מה? אתה עדיף עליי? אומר לו, תגיד לי, אם אתה היית חי בדור שלי, היית מרים את הגלימה שלך ורץ בשיא הכוח לאלילים האלה לעבוד אותם. מרוב שהיה יצר הרע חזק לעבודת אלילים. אמר לו רבה, שאם אתה כזה גדול וצדיק, כמו שאתה מתאר, אומר לו, אז איך עשית עבודה זרה? אז הוא ענה לו. אמר לו, חביבי, מה שאני עשיתי, אתה היית עושה יותר גרוע. זה בעצם מה שהוא אמר לו. בסוף מנשה אמר לו, אם אתה כזה צדיק, תגיד לי בבקשה, כשעושים המוצי על הלחם, איזה חתיכה צריכים לפצוע? מאיפה בלחם חותכים? אז הוא אמר לו, לא ידעתי שיש בזה הלכה, מאיפה חותכים? מה זה משנה מאיפה חותכים? אמר לו, מהמקום הכי אפוי. אז הוא אמר לו, אז הוא שאל אותו, אם אתה כזה גדול בהלכה, איך עבדת עבודה זרה? ואז הוא ענה לו את התשובה הזאת על הגלימה. רואים מכאן שעובד אלילים היה במדרגה, מבחינת ידע, לא פחות מהמורה מחיי מתים. אז אפשר להשוות את התלמידי חכמים של הדור שלנו להם בכלל? אי אפשר בכלל להשוות.
ואם חז"ל אומרים לך תלמיד חכם, הם התכוונו לאחד ברמות האלה, של הרב אשי, רבינה, אביי, רבה, אלה. זה נקרא תלמיד חכם. אז אתה יכול להגיד מציאות כזאת שאחד מהאמוראים או התנאים הקדושים, חס ושלום, אם היה לו מידות רעות, אז עליו חז"ל אמרו שאם מידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק עדיפה עליו. אז מה נגיד היום? שהמידות הרעות הן פי מיליון יותר גרועות. שומעים? תלמידי רבי עקיבא, 24,000 מחיים, קטן שבהם מחיים מתים, לא כיבדו אחד השני 100%. לא כמו היום, כותבים באינטרנט ורוצחים את האנשים בלשון הרע ושקרים שממציאים עליהם. מה זה לא כיבדו אחד את השני? נגיד הוא נטל ידיים והוא עכשיו מתקרב, הוא לא עמד שתי דקות לחכות כדי להגיש לו את הנטלן. זה נקרא לא נהגו כבוד בזה. מה חשבתם? דיברו לשון הרע אחד לשני? מה פתאום? אם היום מדברים לשון הרע, זה עבירות הכי חמורות מהתורה, אין לו חלק לעולם הבא. מי שמדבר לשון הרע, אין לו חלק לעולם הבא, או מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אז על מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? סתם דברים מזעריים. אולי אני יודע מה, היה שלושה חתיכות בצלחת, אחד צריך לקח שתיים והשני ייקח אחד, אז הוא לקח שניים ולא חיכה שהשני אולי ייקח. דברים קטנים, לא עניינים של קריטיים, כן? באמת ראיתם שהחמירו עליהם משמיים, כמו שכתוב, שחשב אנחנו מחמירים צדיקים כחוט השערה. אין ויתורים ואין הנחות. אומרים לך תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו, והעריך בגנות הלומדים לשם פלפול בלבד, עד שלא נמצא עירת שמיים. כי הרי ברור שכל מי שלומד רציני לשם שמיים, להיות צדיק, תלמוד תורה גדול שמביא לידי מעשה. ומה אנחנו רואים מכאן? אדם שונה מדרש, כוונה לומד, לומד מדרש הלכות ואגדות, אם אין בו עירת חטא, אין בו כלום, שום דבר אין לו. זאת אומרת, רואים מכאן שלימוד כמו שתלמד מתמטיקה והיסטוריה וזה, זה כלום בעיני השם. סתם לזכור דפים שלמדת? לא, לא, לא. אם הלימוד לא עשה את מה שהוא אמור היה לעשות, לתקן אותך ולהפוך אותך לצדיק, גם הלימוד שלך לא שווה כלום. להפך, יחמירו איתך עוד יותר. יגידו, קיבלת כל כך הרבה כלים ולא השתמשת בהם להיות בן אדם מתוקן? מילא הירקן בשוק, יאללה בתאר, מכנסיים בחוץ, חצי השוון שלו בולט. מה הוא למד בחיים שלו? בכיתה ו' זרקו אותו, הוא לא למד משנה אחת בחיים שלו. אז איך הוא יהיה בן אדם יותר טוב? איך הוא לא יקלל ויצרח וישבור דברים? איך? הוא גדל מסכן, לא לימדו אותו כלום. אבל אתה בן תורה, אתה כמוהו. אפילו אם אתה קצת פחות גרוע ממנו בהתנהגות, אתה קצת פוליטיקאי יותר. איך אומרים? פוליטיקלי קורקט. אבל ממך מצפים, חביבי, 20 שנה למדת על הספרים, מה? איך נהיית ככה? זהו, זה הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. הרדיפת ממון, אוהב כסף, לא יסבק כסף. אז הוא אומר לך, תשמעו טוב, המסילת ישרים כותב, העירה הזאת, יש עירת עונש, היא חלק מעירת הרוממות, בזה נסיים. מה זה עירת הרוממות? כשאדם מבין כמה הקדוש ברוך הוא רם וניסה גדול ונורא, כמה השם מרומה מעם, מרומה מהעולם, מרומה מהכל, ככל שאדם מכיר יותר בגדלות השם, ככה הוא מזדעזע ומתחלחל. איך יכולתי לדבר פעם ככה ולהתלבש ככה ולהתנהג ככה ולישון בצורה כזאת? איך אני בקשר הדוק עם הקדוש ברוך הוא, אני בן שלו, הוא נתן לי תורה, הוא מצפה ממני, ואיך התנהגתי ככה? ברגע שהוא מבין את גדלות השם, הוא מזדעזע. וואו, איזה בושה, אוי לבושה, אוי לחלימה. למשל, דוגמה, בא אליך איזה אחד, נראה סתם מצחצח נעליים בשוק, אתה לא יודע מי הוא. הוא אמר לך, תגיד, אתה יש לך מקום שאני אשן אצלך, יורד שלג בחוץ, נתקעתי פה בדרך, אני יכול לישון אצלך הלילה? אתה בן אדם טוב, כן, בוא תשן, מביא לו קוסטי, מביא לו איזה מגבת, תהיה בריא, שלום. בבוקר, אז לא היה חשמל, לא כמו היום, אתה רואה טוב, בבוקר העירה השמש,
אתה פתאום מסתכל, אתה רואה הרב שטיינמן, או הרב חיים קניאבסקי, זה הבן אדם. רק בא, אתה יודע, היה לה קצת צעיף, לא ידעת שזה הוא. אתה זרקת לו מגבת, איזה קוסטה, איזה כמה קרקרים, לילה טוב. פתאום בבוקר אתה רואה מי זה, איזה חלחלה תאחוז אותך. תצעק, שוד ושבר, שומו שמיים, ישר אצלי גדול הדור, וזרקתי לו כמה קרקרים ומגבת, והלכתי לישון. איזה בושות, יו, איך אני אתקן את זה עכשיו? אתה בא אליו, כבוד הרב, מחילה. מחילה, לא ראיתי שזה אתה, למה לא אמרת כלום, היה חושך. איך אתה מתחלחל? תכפיל את זה פי מיליארד עכשיו, תכפיל את זה עוד פעם פי מיליארד, תכפיל את זה עוד פעם פי מיליארד עד שנה הבאה, זה אפילו לא הרמה הכי נמוכה אצל הקדוש ברוך הוא, מה? אתה מבין מי זה הקדוש ברוך הוא? איך הוא לא התעלף? מה? גאון מוילנה נגע במוקצה בטעות, מיד התעלף. מיד התעלף. הרב בן ציון אבא שאול אמר, יש מקום שמישהו ייקח אותי לחתונה? אמר לו איזה אחד, אני נוסע, אבל יש לי וספה. אמר לו, מה זה וספה? אומר לו, זה קוטנוע עם סירה. אומר לו, יש מקום גם לשבת? אומר, כן. אז תיקח אותי לחתונה? הוא לא הבין מה זה וספה. אמר לו, כן. הוא ישב בעגלה, נעשו כמה בלוקים בירושלים. פתאום הוא קלט שאנשים מצביעים עליו. אב בית דין של ירושלים יושב בעגלה בווספה? פתאום הוא צעק, צעקה, עצור. ירד מהווספה, התחיל לפקוט. אמר, עשיתי חילול השם, ביישתי את ה... אני מייצג את הקדוש ברוך הוא, כאילו אנשים הסתכלו על זה כבדיחה. לא הבין, מסכן, בתמימותו, מהענבה שלו. הוא לא מבין מה זה מרצדס, מה זה וספה. אבל פתאום שהוא קלט שנהיה מזה בושה, איזה בכי הוא בכה, ומסכן הנהג, הוא לא ידע איפה לקבור את עצמו מהבושה. הבנתם? זה נקרא עירת הרוממות. עכשיו, חלק מהעירת הרוממות, שאדם מכיר מי זה הקדוש ברוך הוא, זה שהוא רועד מלהמרות את פי השם, לעשות עבירה. רועד. תציע לו עבירה, תגיד לו, מה, איך אני יכול לעשות? הקדוש ברוך הוא עכשיו מביט בי, מה זה? שיוויתי השם לנגדי תמיד, מה? מה זה? איך אני יכול לעשות את זה? הרי השם אמר לא לעשות. אבל אנחנו נותן לך מיליון דולר, תעשה. תחתום. אבל השם אמר אסור. אבל אסור לקבל שוחד. נו, אל תהיה כזה פנאט. בוא, נותנים לך, זה לא בחינם. אתה לא רוצה, נלך למישהו אחר. איך מפילים אנשים בפה? לחצים. כפוי טובה. למה אתה לא עוזר? אז הוא נכנס ללחץ, לקח, פתאום הוא קלט מה הוא עשה. זה נקרא עירת העונש, עירת החטא. זה הולך ביחד. זה בתוך עירת הרוממות. אהבת השם, עירת השם, עירה מן העונש. כל זה נופל בתוך הדבר הזה שנקרא עירת הרוממות. אם אדם מבין מי זה השם, קודם כל הוא אוהב אותו עד בלי די. דבר שני, הוא אסיר תודה אליו בלי סוף. אין גבול לכמה אני חייב לו. דבר שלישי, הוא רועד מהעונשים שלו. כי הוא הרי למד תורה, הוא מבין מי זה השם. רועד. דבר רביעי, הוא רועד מלעשות חטאים. כי בסך הכל אני עושה נגד רצון השם, בלי קשר לעונש אפילו. ועכשיו שתוסיף על זה את העונש, הוא בכלל רועד. כל זה ביחד בונה את האדם הצדיק, ולפעמים הוא מגיע למדרגה של חסיד גם. שזה מדרגה מעל לצדיק. מה עושה אותך חסיד? גידלת קצת קרס ויש לך איזה חוט וזקן וכובע מפרווה? זה עושה אותך חסיד? מה פתאום? והיום בימינו קוראים לזה חסיד. כובע מפרווה, זקן, פאות, אני יודע מה, קצת קוגל וצ'ולן וגפילטה פיש וקצת לחיים, זה נהיה חסיד היום. כל הדברים האלה זה לא מדאורייתא. וויסקי כזה, או וודקה כזה, או קוגל ירושלמי, או קוגל כזה, כן? זה דברים נחמדים שמענגים את השבת. אבל זה לא מה שעושה אותך חסיד. מה שעושה אותך חסיד, זה שאתה מתחסד עם קונך, מתחסד עם קונו. אמר לך, זה מותר, זה אסור, גם זה בשבילי אסור. לא לוקח סיכונים.
קדש עצמך במותר לך. אמרו לך, יש לך אישה, היא מותרת לך. אתה אומר, אני לא תרנגול. אני לא באתי לעולם הזה רק לתאוות. אתה מתחיל עם התאוות החומריות, זה הורג אותך. זה גומר אותך, זה מרחיק אותך מהשם. גם מה שמותר, גם עוגת קצפת, דלת כשר. 20 חותמות עליה. פה ושם לכבוד שבת, האוכל טיפה, אדרבה, עונג שבת. הפכת למחור לדברים האלה, כל היום שוקולדים, ממתקים, גלידות, כל החיים שלו ככה מזיל ריר. 700 קילו, לא יכול להיכנס בפתח הדלת, לא יכול להתיישב במכונית, הוא מתיישב על השירותים, השירותים מתמוטטים. למה? מרוב... אני צריך שינה שבאתי. הייתי צריך להעיר אתכם איכשהו, לא? שיעור מוסר ולאדם רוצה מיניים. טוב, מה נעשה? זה אחד בלילה עוד מעט. בכל אופן, הנקודה היא, הבנתם אבל, הבנתם מה הנקודה. הנקודה היא שבן אדם שלומד תורה ומוסר, חייב להבין, היראת שמיים והמידות זה מעל הידע. להיות כלי חמור נושא ספרים מלא בידע ולהישאר אותו פלגמט, אותו רשע שהייתי, מה הרווחנו בזה? עדיף שהידע שלך יהיה 80% פחות, אבל מעשה חוכמתך, מעשה עירתך, היא תהיה מעל לחוכמה שלך. אם החוכמה שלך מעל העירה, זה כמו החור בחזית. חוכמה בסוף תדלוף החוצה. הבנתם? הגמרא אומרת, מה ההבדל בין תלמידי חכמים לעמי ארצות? תלמידי חכמים, ככל שמזקינים והולכים, ככל שנהיים יותר זקנים, חוכמתם הולכת ועולה ומשתפרת ומתחדדת וכו'. ועמי ארצות, ככל שמזדקנים, מתאפשים, נהיים יותר ויותר פלגמטיים. עד שמגיעים למצב גיל 70, 75, 80, איזה שטויות יוצא להם מהפה, אתה מתבייש וזה הסבא שלך. לא שהוא בן אדם רע מסכן. הוא לא למד בחיים שלו תורה, הוא רק יודע שטויות, מה הוא יודע? אני מדבר דברים שסבא, סבא, צריכים ללכת, סבא. את הרב שטיינמן פעם תשמעו מדבר שטויות? את הרב קניאסקי פעם תשמעו מדבר שטויות? מישהו מהנכדים של האנשים האלה יהיה אי פעם מתבייש בהם? להפך, זו גאווה הכי גדולה לעמוד, סבא שלך בא לכל מקום, איזה כבוד גדול, איזה חוכמה, איזה אדיר, רק הולך ומשתבח עם השנים, קיין. זה חוק בעולם, תראו. תראו את כל הגדולי הרבנים, כולם גיל 90 ומעלה. רב ווזניר, רב אלישיב, רב שטיינמן, כולם 90 ומעלה. ותראו איזה חדות מוח, איזה פיקחות, איזה קוראים בן אדם בשנייה. בן 102, ככה רזה, 1.70 מטר גובה, 1.60 מטר. בן 102, מה אתה חושב, זה פשוט לפתוח את העיניים בגיל 100 בכלל, ולהיות כזה צלול, אתה שואל אותו איזה סוגיה בגמרא, הכל מונח אצלו, לא יודע, כל שורה ושורה, איפה ומה ו... תבוא אחד שאני יודע, הוא לא למד תורה בחיים שלו, בגיל 100 דבר איתו, תראה אם הוא בכלל מבין מה אתה אמרת לו. 50 פעם יגיד לך, מה? בסוף יענה לך על משהו אחר בכלל. נכון או לא? זה לפעמים סבא שלי קורא לי, אני לא יודע. עוד פעם, חלילה לא מזלזלים באף אחד, אני מראה לכם מה זה כוח התורה. יש איזה אחד שאני מכיר שקיבל אולצהיימר, לא עלינו. מחלה נוראית. כלום הוא לא זכר, מבן שלו, מנכדים שלו, כלום. דבר אחד הוא זכר מילה במילה, את הגמרות שלמד בפולין בילדותו. מדקלם גמרות. כלום, הוא לא זוכר מי הבן שלו. מה זה אומר? כל הדברים שהוא למד חילונים, הוא לא זוכר כלום. דברי תורה וחוכמה שהוא למד, האולצהיימר לא פגע לו. פלטי למראה עיניי, הנכד שלו, אמר לו, סבא, מי אתה? אמר לו, אני אריק, הנכד שלך. אומר לו, לא, סתם. הוא אומר לו, אבא, סבא, כתוב כאן שזה, שניים מוחזים בתלית, זה, תראה, רשי אומר ככה. תחיל להגיד לו את כל הגמרא. ת-ת-ת-ת-ת-ת-ת, בכלל הוא לא יודע מי הוא מדבר אפילו. אבל הכל מוקלט אצלו.
הבנתם? דבר מעניין, אתם רואים מה זה כוח התורה, יהי רצון בעזרת השם, שאנחנו ניכנס לתוך הפורים האלה, ימי פורים, בשמחה, בקדושה, פורים, יום הכיפורים כפורים. משמע שבפורים יש מעלה גדולה, במנחה של פורים, אחרי שכבר שתינו, אסור להשתכר. זה תפילה חשובה מאוד, אומרים שסגולה בתפילה הזאת, שמה שאתה מבקש מהשם הוא נותן לך. כל מי שצריך כאן זיווג טוב, להתפלל על זיווג טוב. לא להתפלל על מישהי ספציפית, להתפלל שיביאו לך זיווג הגון. אישה כשרה, שתקים בית נאמן בישראל, ואישה שצריכה גבר יכולה להתפלל גם כן אז. כל מה שצריך, חוכמה, תורה, עירת שמיים, פרנסה, כל מה שצריך, זה זמן לבקש בפורים, זה יום מסוגל, לא לשכוח. כן, לא לשכוח, מתנות לאביונים, משלוח מנות גבר לגבר, אישה לאישה, קריאת המגילה בערב ובבוקר חובה, גם בערב, בערבית, גם בשחרית, קריאת המגילה. אסור לדבר מילה במגילה, לא לקרוא מהדף, להקשיב לשליח ציבור. לילה הראשון הוא מברך שהחיינו, לילה השני זה כבר המשך החג, לא מברכים שוב. רק בלילה הראשון שחיינו, מברכים בעמידה ומתיישבים. ואסור לדבר, לא להסתכל בטלפון, אסור לפספס מילה. צריך להקשיב הכל, כל הקריאה. הבנתם? אפילו שהילדים עושים רעש, באמן וזה, אתם תראו, חוזרים על המילה האחרונה, כשלא יפספסו אף מילה. יש איזה שאלות לפני שמסיימים? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.